אני צריכה זה. מה את צריכה? מה שאת צריכה אני מביא לך, מה את צריכה? איזה כריך, איזה משהו. צריכה איזה משהו, צריכה משהו להרים את האנרגיה. אישה חודש תשיעי, ואני רוצה שעכשיו יבוא לה משהו. אני מבקש להביא לה את זה עכשיו, תביאו לה משהו. נביאה. איפה זה? או, רותם! יום, יום. לא יודע אם הוא נגד רק בהיריון. בבקשה, תראה מה הבאנו לך. רותם, את בלתי נסבלת. זה כאילו אישה בהיריון? זה אישה בהיריון, והנה הרגל של התינוק בועטת. וואי, איזה דעים. אני כבר אומרת לכם שאחרי הרעיון הזה אני הולכת לנוח. באמת, אני לא צוחקת. אני לא צוחקת.